אוקיי, שלום כולם, כאן אני NGO for you, וזה, כן, זה GVG, NGO נגד Team Israel, לא אמיתית. אנחנו קוראים אותם בשיט. מה זה? כולם יוצאים מהטים שלהם, רק 14. ורק ליד וליד ישראל יצא. אוקיי, אנחנו מתחילים אותם כי כולם יצאו, אני לא מבין למה. אולי הם כזה נובים בגלל זה. רק המאסטר שלהם ומישהו שדומה למאסטר נשאר. אז כן, אני מקס דרדלורד דרד. אז אני הולך לעשות עליהם משהו. כן, מקס דרד. אז כן. יאללה. קוראים אותם. גוד לק. פול. מה זה אכפת לי? אין להם דפנד, מה זה? מה זה אין להם דפנד? אין להם אפילו דפנד אחד, מה זה? אין להם דפנדרים. יאללה. אני מתקיף. יאללה, להתקיף. רק דרדלורד שזה אריאל ואני מתקיף. איזה בן, הוא לסרמן ומק דרדלורד. הנה עכשיו לצטרף לנו זומבי, עכשיו וידאו ואלבומיים. דרדלורד. איזה נובים? עכשיו אין שיוקו את הסטריט בולם. עכשיו אין הולי שיט. אין להם דפנדרס. רוצצים אותם. שתטיל. יאללה, שתית את שתי האלים שלך? גם אני. יפי. פאק, תשתיל. אוי, תהרוג אותו. אני אקבל סרט מתה שאני הורג. תנו לי להרוג אותו. לא, כיסו לי. לא מתתי. ג'י. הולי שיט. תסתכלו על כמה הורדנו אותם. הורדנו להם כבר 600. כן, אותי טל, משהו. כן, מה זה אין להם דפן בכלל? הנה סקלטון נוב. סקלטון 8, זה לא כזה נוב, בסדר? תנו לי אותו, אני אקבל סטרנג' על זה. תנו לי אותו, לא קייס. הם רק 7, מה זה? הם 7, לא. לא, אנחנו כבר נצחים ב-GVG הזה. אופס. יש לי את המכה ובום! רגע, אני חייב להרוג אותו, תנו לי אותו, נו למה אתם לא נותנים? אני דרדלורד. אני חייב להשתתיל. תנו לי אותו, נו למה אתם מקייסים, יואו! במכה אחת הוא ימות, תנו לי, כל מי שבא, תנו לי אותו. אם מישהו בא, תנו לי אותו, תפסיקו לקייס. תנו לי אותם, תנו לי. איזה ווידר תנו? לא, עוד פעם קייסתם. מה אחלה משחק, זה נוב משחק. תנו לי אותו, תנו לי, נו. נו, למה אתם קייסים כל הזמן? תגידו לי. לא צריך לשמור על הווידר, אף אחד לא בא. אבל למה כולם מתחילים לקייס לי? למה? הווידר מפוצצים אותם. מפוצצים את הווידר שלנו. אבל תפסיקו לקייס, באמת. הורדתי להם כבר משהו כמו 1000. ואני עוד רדלורד. אז זה נראה כאילו אנחנו עושים דפנד על הווידר. כן, מה זה? או, לא שמתי לב. וואי. יש את האיליה. לא. מפוצצים אותם. יאללה, אני הגעתי, אני בא. כאילו אריאל, אנחנו צריכים לעשות את הדרדלורד שלך. יאללה! תנו לי אותו, תנו לי אותם, נו! וואו, הוא את כל האיש שלך. לא, עמדתי. אוי, לכו דפנד! אין דפנד אפילו אחד, לכו על דפנד. אני עוד כבר דרדלורד, נגמור אותם.
אני בא. תשמרו. הרגת אותי. טוב, ניב הרג אותו. יאללה, עכשיו אני מרמור, אני הולך לגמור אותם, זהו, עכשיו אני גומר אותם. יאללה. 90, הם על 90. יאללה, באתי לגמור. דמו, you בן יונה. נו. זהו, עכשיו אני מרמור, אני הורג אותם. וואו, הם הרגו אותי במכה. אני דרדלורד, אני לא עושה קילים. מעניין כמה אני אקבל אליהם, ראש ראשון שלי במגה וולס. כי רק היום קניתי את דרדלורד. מקס דרדלורד. די. זהו, גמרנו אותם. 400. תעברו את הביג פופ הזה. כן, הוא חתיכת נואקר. עוד דיל. לא הבנתי, למה הוא עושה עליי טארגט? לא הבנתי, למה הוא עושה עליי טארגט? אבל קיבלתי קצת, אני לא מבין. אני. kill for you. היי, יאללה. הם הרגו את המאסטר. הרגנו את המאסטר. טוב, אנחנו נצחים פה, מה זה? GG. אין לי כבר. יאללה, GG. מה? אין כבר לאף אחד יותר את הזה. איזי גיים, צודק. ברור, מה? זה נקסט טיים. הוא במוסקאפ טאוור. הנה, מקס אנדרמן שגר אליו. יש. GG. $750. GG. הולי שיט, איזה איזי גיים. איזה רקט קיבלו? רקט. כן, תודה שצפיתם, תנו לייק, סאב, קומנט, וכן, GVG על איזי פיזי GVG, וכן, יאללה ביי.